חג שמח מהחיילים גם יש לנו. גם החיילים היקרים שלחו לנו חג שמח למשפחות שלהם, כל אלה שסוגרים שבר אותנו, כאלה שזכו לראות את המשפחות, יש כאלה שנשארו בבסיס, בואו נראה מה הם אומרים לנו. תצפיתניות מחמ"ל 300 בגזרת הציון באיו"ש, אנחנו רוצות לאחל לכולם חג שבוע שמח! אני שיילי. אני תמר. ואנחנו מאחלות לכם חג שמח מבועז 6. אנחנו תרועים בפרוגת 6, קוצני לבשר, מאחלים לכם חג שמח! חג שבוע שמח מאגף הרפואה של כפר יהודה. אני שירה מספיק חינוך בבית שלנו. יש חביבו, יש חמסו. אין את שלוש מאחלת לכם! חג שבוע שמח! אני נאוי, ואני משאל. אנחנו עובדת את הספר הלוגיסטיקה בית 6. חג שבועות שמח! דוגת וולגן, גדוד 77, חטיבה 7, אוהבת אתכם, שומרת עליכם ורוצה להגיד לכם שבת שלום וחג שמח! חג שמח! חג שמח! אוהבים ומעריכים, גדוד 13.